היום שאומר שאפשר להפוך, ואז במילה תגיד, אליעד יכול להגיד מה שהוא רוצה. אין אפשרות כזאת. יפה. אני מאמין שאפשר. אוקיי, אל תאמין לך, אתה בודק. אולי אי אפשר, אני מאמין שאי אפשר. מה טובה? אין לזה משמעות, אני מאמין שאי אפשר. בודקים, אני יודע מה אפשר. אם לא יודעים, מה עושים? בודקים. מה אומרים? שדבר. אומרים שלא יודעים. אוקיי. יפה. אז בוא נבדוק. אז אתה חושב שסבל זה רע. למה סבל זה רע? כי זה גורם תחושות לא נעימות בגוף. והזמן זה גורם לך תחושות לא נעימות, ואז אתה סובל מזה. נכון. אתה מבין את הדבר הזה? כן. למה אני לא רוצה את הסבל? כי הוא גורם לתחושות לא נעימות שגורמות לי לסבול. נכון. אז חזרת על עצמך, אז לא אמרת כלום בעצם. נכון. או שאמרת הכל. או שאמרת, תקשיב, סבל זה רע, וזהו, אין מילות מזה. עכשיו אני אסביר לך משהו. בוא נראה מה היתרונות. תראה, יש שתי תפיסות מציאות. יש כמה. תפיסת מציאות אחת אומרת, סבל זה רע, הנאה זה טוב. תפיסת מציאות אומרת שתיהם רעים, תפיסת מציאות אומרת שניהם טובים, תפיסת מציאות אומרת הם לא משנים, תפיסת מציאות אחרת אומרת שזה בעצם אותו דבר, להגיד שניהם טובים או שני רעים זה להגיד שזה לא משנה, ותפיסת מציאות אחרת אומרת, סבל זה טוב והנאה זה רע. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק. עכשיו, כל אחת מהפרספקטיבות יש לה יתרונות וחסרונות. עכשיו, מה הפרספקטיבה הקיימת שלך? שהנאה זה טוב וסבל זה רע. עכשיו בוא נבדוק מה החיסרון של החשיבה שאומרת שסבל זה רע, והנאה זה טוב. מה החיסרון של זה? שהיא מגבילה אותך להרגיש חופשי מהרצון ליהנות ומהפחד לסבול. כשאתה אומר, אני רוצה ליהנות ולא רוצה לסבול, מה היתרון? שאתה יכול יותר ליהנות ופחות לסבול. מה החיסרון? שאתה מפחד לא לסבול ורוצה ליהנות. זאת אומרת שאם אתה, זאת אומרת שמהצד הזה, אולי אם אתה תסבול מספיק, עכשיו, מה טוב בלסבול? מה שטוב בלסבול, שאם אתה תסבול מספיק, אתה כבר לא תרצה ליהנות. יכול להיות שאתה כל כך תסבול, הסבל משכיח ממך את זה שהחיים יפים. אם הוא משכיח ממך את זה שהחיים יפים, אז אתה לא מצפה לחיים יפים. אז אתה לא סובע מזה שהם לא יפים. אבל אז חוזר. הוא לא, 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 זה גורם לי לא לצפות, אני נהנה מזה, ואז שוב פעם אתה חוזר. לא. לא, לא, לא. משתרה לדמול. לא, לא, אתה לא נהנה מזה. אתה פחות, אתה לא נהנה מזה, אתה משוחרר מלרצות. נכון. כן, לא, זה לא שאתה נהנה מזה. משוחרר מלרצות. אתה פחות רוצה. נכון. וכמו נגיד גילן שליט, דוגמה, נגיד ביום הראשון, הוא אמר, איזה רע לי, ואין פה מה לאכול, ואין פה זה. אחרי שבוע שבועיים בכלא הוא אמר, אכפת לי מה אני אוכל בכלל. פתאום לא משנה מה מביאים לו לאכול, הוא אומר, תודה לפחות שאני אוכל. ויכול להיות שגם אם לא מביאים לו לאכול, יאללה, שלא יבואו לאכול, מקסימום אני אמות קודם, כל כך רפוס. זאת אומרת שבזכות זה שהוא סבל, בזכות זה הוא הרגיש חופשי מהרצונות שלו. אוקיי, אבל באופן זמני. הסבל, זה תמיד באופן יחסי, הסבל, הסבל משחרר. נכון. אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. יכול להיות שאם תחזור לבאר שבע, יהיה לך כל כך רע מהאקסי, שתגיד, עזוב, החיים האלה לא שווים כלום, אני כבר לא רוצה להצליח, לא רוצה את העבודה, לא רוצה את הלימודים, לא רוצה כלום. אני כבר מוכן להיות הומלס. אתה יודע איזה מאושר תהיה? עוד פעם, זה באופן יחסי. בסדר, זה גם סבל הוא זמני, גם ההנאה היא זמני, זה תמיד זמני. זה תמיד זמני, זה תמיד זמני. אז מה, אז נוצר את התמורה תועלת? כמה זמן אני אסבול? כמה זמן אחרי זה אני משוחרר? אני רוצה להביא אותך להשתוות. אני לא רוצה להסביר לך שסבל יותר טוב מהנאה, או אני רוצה להסביר לך מה טוב וסבל ומה נעבור. כן, אז בוא נמציא את הסבל, למה סבל זה טוב? אתה אומר שסבל זה טוב שמביא אותי לשחרור. וכמה זמן מביא אותי לשחרור? כפי כמה שאתה סובל. זאת אומרת, אתה יודע, גילן שליט איזה כיף לו בחיים עכשיו? אתה יודע כמה הוא נהנה לראות אור יום? אין הרבה אנשים בכדור הארץ שנהנים לראות אור יום. עד שיעבור לו הטראומה מהסבל. אז הוא לא יכול להיאמן כפי כמה שהוא סבל. אז השאלה אם שווה להיות 5 שנים בשבי כדי ליהנות שנה. תשובה. תציע את זה, אני לא רוצה. תציע לי חודש של סבל, שבוע של הנאה, אני לא רוצה. למה לא? לא, אני חושב שהשבוע בינוני. לא, לא, השאלה בעוצמות, השאלה בעוצמות. למה שאתה עושה את זה בלימודים? בעוצמות שלנו. אני בשביל ההנאה שאני נהניתי, אני בשביל ההנאה שאני נהניתי בחיים, זו תקופה של כמה חודשים, והייתי מוכן לסבול את כל הסבל כפול 100 מיליון. אני לא. בסדר, כי אתה לא יודע כמה זה כיף. אני אומר לך שבחוויה שלי היה לי כל כך כיף, אמרתי, יאללה, כמה שאתה רוצה. תסבול זה. אתה מוכן לעבוד קשה? אתה לא בשביל כמה כסף, נכון? בדיוק. זאת אומרת, אני רוצה לדעת מה העסקה פה. רגע, עסקה לא ברורה לי. העסקה היא שזה מתקזז. העסקה היא שאתה תהנה כפי כמה שסבלת, זה העניין. אוקיי.
אתה לא מבין שככל שאתה סובל יותר, אז זה או שזה יוצר לך יותר ציפייה, ואז אתה מקבל את זה טוב לך, או שזה מוריד לך את הציפייה, ואז אתה משוחרר מהציפייה. אני רוצה לקחת, אני רוצה... אני שווה, אז חודש סבל שווה חודש שנה, אוקיי? זה מה שאתה אומר. אז את לא נשמעת עסקה טובה כל כך, אני אעבור לבאר שבע לשנה, אני שנה אסבול, שנה יענה. אוקיי, אבל זה דבר נשמע עסקה כל כך גרועה, נכון? מה שאתה, מי רוצה להביא אותך למקום, את מה אמרת? אמרת שאתה יושב עם עצמך, ואתה מנסה למצוא מה? טוב, לא, למה להיות בתל אביב זה רע? אמרנו, למה להיות בתל אביב זה טוב? כי אתה רחוק מהאקסיט, כי אין לך זיכרונות. אז אתה אומר, בוא נהפוך את זה לחיסרון. בוא נגיד שזה שאין לי סבל ממנה, זה בכלל חיסרון. אני רוצה שהפוקוס שלך יהיה, שתבין שכדי להצליח להפוך כל דבר, אתה צריך להפוך את הראשון. אם תצליח להבין מה טוב בסבל, עכשיו הפכת את הכל. לא משנה מה קורה לך, אתה אומר, וואלה, פה סובלים יותר, איפה סובלים יותר? שמה? אבל אמרנו, בהתחלה אמרת לי... אתה כל כך תהנה מהסבל, שמגיעים לך ששם סובלים הכי הרבה, אתה תגיד, לא, אני לא רוצה, אם זה כל כך הרבה, אני בסוף כבר לא יודע מה זה סבל, אז אני רוצה קצת לסבול פחות, כדי שאני אוכל לסבול עוד. משהו כזה. כן, מבין מה אתה אומר. בתחילת השיחה אמרת לי, בתחילת השיחה על הסבל, אמרת לי, בוא אני אביא אותך למצב, שאתה תרצה לגור יותר בבאר שבע מתל אביב, ואז רק הגענו למסקנה שאני צריך, תרצה לסבול. נכון? אם תרצה, אם אתה נגיד לדוגמה רוצה להגיע ל... אני רוצה לרצות לגור בבאר שבע, אני צריך לרצות לסבול. לא, זה או להסתכל על היתרונות של זה, או לרצות את החסרונות של זה. ולמה שאני ארצה חסרונות? או שתסתכל על היתרונות של לגור בבאר שבע, או שתרצה את זה שיש שם חסרונות. ולמה שאני ארצה חסרונות? כי החסרונות גורמים לי להרגיש רע. תרצה את החסרונות כי הם גורמים לך להרגיש רע. ולמה שאני ארצה להרגיש רע? כי הרע מוביל אותך למקום שבו אין לך ציפיות, למקום שבו אתה לא אוהב את החיים. וכשאתה לא אוהב את החיים, אין לך ציפיות. וכשאין לך ציפיות, כי לא מספיק רע לך. אם היית אומר לי שזה מחזיק, זה מחזיק. אם עכשיו היית משנה את העסקה ואומר לי, שמע, אם אתה חוזר לבאר שבע, אז יהיה לך רע מאוד. במשך, לא יודע, ממש תסבול שם. וזה יחזיק. לא יודע, אתה כמה שנים תהיה משוחרר לחלוטין. אני אומר, עסקה טובה. תלוי כמה רע יהיה לך, אתה לא מבין. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך, בוא אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה. האקסיט שלך, להיזכר בה, זה עושה לך רע. כן, אחרת היית הולך להיזכר בה, נכון? אתה יודע מה יקרה אם אתה... אתה יודע מה יקרה בזכות זה שאתה תחזור לבאר שבע? אתה כל כך תסבול מהאקסיט, שאתה יותר לא תרצה שום זוגיות, ואז בזכות זה ניצלת מהרע שיהיה לך בזוגיות הבא, בזוגיות אחר כך. אבל אם אתה לא, אבל אם אתה תברח מהסבל מבאר שבע, אתה יודע מה יקרה? מה? אתה תשכח שזוגיות יש בו גם חסרונות, אז אתה תיתן למישהי חדשה, אז אתה גם תסבול מהפחד שתעזוב אותך, או מזה שאתה תרצה לעזוב אותה, או מהזיכרונות אחר כך. אבל אם אתה תסבול, אתה כל כך תסבול מהרוע, מהחיסרון של הזוגיות, אתה כנראה שלא תרצה את הזוגיות. זאת אומרת שהרע יציל אותך מלהיכנס לשם עוד פעם, לדוגמה. עדיין לא נשמע לי עסקה טובה. לא, זה תמיד, השאלה היא מה אתה רוצה יותר. תקשיב, אני אמרתי לך שזו עסקה טובה? אני לא רוצה עסקה טובה. אמרנו, נהפוך חיסרון ליתרון. שנייה. אני לא רוצה שתהיה בחוויה שזו עסקה טובה. אני רוצה שתהיה בחוויה שזו עסקה שווה. וזה לא... למה? אז תמיד, אם אתה בתל אביב, מה היתרון? שהנפש שלך להתרפא, ואז בקלות תיכנס לזוגיות הבאה, ואז תיפצע עוד פעם, נכון? או שלא, לא כנס, אני כבר תלך של הזוגיות יכולת שלמדתי. יפה. למדת? אני חושב שלא מספיק. איך נהיה בטוחים? תסבול עוד קצת, אז נהיה בטוחים שאתה לא תחזור. אני רוצה להביא לך תעודת ביטוח, שתהיה בטוח שאף פעם לא תתאהב. אתה רוצה תעודת ביטוח שאף פעם לא תתאהב? תחזור עוד שנה אחת אתה בבאר שבע, אתה לא מתאהב, אתה תהיה בטראומה כל כך גדולה שאתה לא תרצה לאף אחד. אבל יש גם את העלות. העלות, יש גם את העלות שאתה תסבול. יש גם את העלות שאתה תוכל להתאהב. יש הרבה עלויות. מה שאני מנסה להביא אותך להבנה שבסוף זה מתכזז. יש יתרון שאני לא סובל, אבל גם חיסרון זה שאני לא סובל, כי בגלל שאני לא סובל אז הראש שלי יותר מוטרד מהעבודה. בגלל שאני לא סובל, אז יש לי יותר זמן פנוי לחשוב על צרות אחרות. אז אני סובל. זה בסוף מתכזה, זה הכל כיזוזים. בגלל שאני לא סובל מספיק, אז כנראה שבעוד שאני אתרפא, שזה מגדיל את הסיכוי לכך שבעתיד אני אסבול יותר, מזה ששכחתי את ה... אתה מבין? אם נגיד היה פיגוע שלשום,
אולי היו דוחים את העסקה, נכון? אומרים, הנה, כבר ראינו שיש פיגוע, אבל בגלל שכל כך הרבה זמן לא היה פיגועים, אומרים, אה, בואו מקסימום יהיה פיגועים עוד כמה שנים, כי כבר שכחו שיש פיגועים. מבין? אז זאת אומרת שיכול להיות שאם עכשיו היה פיגוע, זה היה מונע את הפיגועים הבאים בכלל. יכול להיות שפיגוע אחד קטן לפני שבוע, היה חוסך את הפיגועים שיהיו בשנים הבאות. זה בסוף מתכזז. בסופו של דבר, אני רוצה, ממליץ, שתיגש לחיים מתוך הבנה שבסוף הכל שווה. אם אני אהיה בתל אביב, יש לזה יתרונות וחסרונות, והיתרונות, ואם אני עכשיו יש יתרונות וחסרונות. אבל לא רק שיש יתרונות וחסרונות, שגם היתרונות עצמם וחסרונות, או שגם החסרונות עצמם יתרונות. זה שאני אסבול, זה אפילו מביא לדברים טובים, וזה שאני לא אסבול, זה אפילו מביא לדברים רעים. ואז אתה הכי חופשי בעולם. אז מה אתה אומר לסבול? שזה גורם לכך, מה רבה לסבול? שפחות כיף לך, נכון? נכון. זה טוב שפחות כיף לך. תקשיב, יש משחק כדורגל, מה טוב אם תיפצע בו? שלא תצטרך לרוץ, שלא תצטרך להתאמץ, שלא תצטרך לחטוף מכות. מה רע בזה? שלא תוכל להכניס גולים, שלא תוכל לנצח. מה טוב בזה? שלא תוכל, שלא צריך לרוץ, שלא צריך להתאמץ, שלא תהיה בו, תמיד? יש פה שתי מצבים, יש מצב של טוב ורע, שבו גם נהנים וגם סובלים. ויש מצב של לא טוב לא רע, לא נהנים לא סובלים. עכשיו, ככל שיותר טוב לך בחיים, ככה יותר משחטים אותך להיכנס לגובה הרעיות, ואז אתה חוטף את הנשיכה. תבין, וככל שנשכים אותך יותר מהר, ככה אתה בורח החוצה, הופ, חסרת את הנשיכות הבאות. אבל יש גם תעלות, כי אם אני לא אכנס, אני גם לא ייהנה מהטיול בדרך. אני גם לא ייהנה את הטיול בדרך, נכון, אני לא ייהנה בטיול בדרך. תבין, אז אולי יותר טוב שנשך אותי בסוף, לפחות נהניתי קצת בדרך. ושזה, נכון, זה היתרון, ולכן עדיף לא לסבול. ויש שאומר, לא, אם אני בכל מקרה בסוף אסבול, אז אולי כבר עדיף שאני אסבול עכשיו יותר, ואז זה ישחרר אותי מהרצון להתאהב. זה גם יכול להיות שזה יחשב אותי במקום מסוים, שאני פעם באה באותם סטרס, וזה פחות. נכון, ויכול להיות שזה בכלל לפתח לך ביטחון עצמי, יכול להיות שאם תסבול, זה בכלל יוביל אותך לאהוב את עצמך מפנים, כי אתה תתמודד עם הקונפליקט, ואתה לא אוהב את עצמך מפנים. ואז אתה כל כך טוב את עצמך מפנים, שאתה לא תפחד להיכשל בעסקים, ואז אתה תצליח בעסקים. ויכול להיות שאם אתה תברח מלהתמודד עם האקסיט, אז ברמה הרגשית, אתה לא תטפל בבעיה בפנים. אתה לא תטפל בבעיה בפנים, אתה עדיין תשאר עם הבעיה, והבעיה של החוסר האהבה העצמית מגבילה אותך בכל התחומים בחיים. אבל אם אתה תלך לשם, יהיה לך כל כך רע, שאתה תהיה חייב להגיע לפנימי, שאתה אוהב מבפנים, ואז אתה אוהב מבפנים, אז אתה משוחרר בכל התחומים, אז אתה אוהב את זה, מבין? בסוף יש יתרונות וחסרונות, ועכשיו בוא נעשה את זה עוד היפוך. ואם אתה אוהב את עצמך מבפנים, יש לזה גם חיסרון. אז אתה כבר לא תרצה להשיג שום דבר, ואם לא תרצה להשיג שום דבר, אז כבר לא תוכל ליהנות. אז זה טוב שלא אוהב את עצמך מבפנים. כי אם אתה אוהב את עצמך מבפנים, אז בזכות זה אתה רוצה להשיג מטרות, אז יש לך הנאות. יש את כל ההיפוכים. כדי סיכום. יש הכל, כל האפשרויות. מצאתכן, מצאתכן בינייך. כן, יאללה. אוקיי. טוב, הבנו את העניין. יאללה, נעשה הפסקה. התחושה שלי... כן, מה התחושה שלך? התחושה שלי שאני אספור את המון זמן, היא ככל שבן אדם, יש לבן אדם תפיסת מציאות מסוימת.